מה נעשה בפתיחה היום? יש לי רעיון! שלום לכולם, ברוכים הבאים חזרה לשרת שלנו, אתם פה עם אולרף. העליתי אותנו פה קצת גבוה, שנוכל קצת להסתכל על האזור. יש לנו פה מדבר עצום, עצום עצום. הוא נמשך גם אחרי הוורלד בורד הזה, די מטורף. אבל מה שאני אוהב לעשות פה למעלה זה, בגדול, אני עולה לפה כדי לרקוד. זה נראה לי מקום נחמד לרקוד בו. אתם לא חושבים? חוץ מזה אני רוצה לברך שתי חברים חדשים שיש לנו פה בשרת. יש לנו את... אז נצטרף פה לשרת שלנו, ויש לנו את אלירן. אלירן... אני לא זוכר את השם משפחה שלך, אלירן. מזל טוב לשניכם, שהצטרפתם לנו לשרת. מתישהו בהמשך אולי נעשה סיור קצת בדברים שהם התחילו לבנות, התחילו לעבוד קשה פה על הלנדסקייפ היפה שלנו. וזהו, אבל היום רציתי שנמשיך עוד קצת על העיר מדברית שלנו. עכשיו אני יודע מה אתם אומרים, מה אתם חושבים. אנחנו עוד רגע נתחיל, אבל אני יודע מה אתם חושבים. יש משהו לא בסדר בתמונה הזאת. אתם רואים את זה? זה פשוט לא בסדר. יש לי רק לפיד אחד באינבנטורי. כן, אני שומע מה אתם אומרים. מי אתה ומה עשית עם אולרף? אולרף לא מסתובב עם לפיד אחד, אולרף ממלא את הכל בלפידים. אז זהו, שמיליתי את הכל בלפידים. בואו אני אראה לכם על מה השתמשתי בהם. בואו נקפוץ פנימה לתוך הדבר שנעשה היום. לא, לא, לפידים. לפידים בכל מקום. מצוין. טוב, אז אנחנו חזרה פה בעיר המדברית שלנו. עבדתי קצת עוד על כל מיני דברים, עשיתי פה שבילים. אני חושב שהמדרגות האלה לא היו פעם אחרונה. עשיתי מדרגות בשתי הצדדים שהן כאילו אמורות להגיע לקומה השנייה. בואו נראה לכם מהר את הצד השני. יש לנו עדיין שתי חנויות לעבוד עליהן. קיבלתי כל מיני הצעות לגבי החנות של הקלריקס, זה יהיה מגניב. תסתכל, הנה פה יש מדרגות, אתם רואים? וזה עולה לקומה השנייה שהצבנו פעם אחרונה, או פעם לפני זה, אני לא זוכר. וזהו, היום רציתי שהשארתי קצת כאן מיני פינות. הפינה הזאת עדיין לא גמורה. הפינה הזאת לא גמורה עדיין, אבל יש עוד פינה פה בצד השני. ועל זה אני רוצה שנעבוד היום. קיבלתי כל מיני רעיונות של מה לעשות פה. והדבר העיקרי ששמעתי זה דברים ממים, כי זה מין תים שיש לנו בעיר הזאת, זה נראה לי שתים שעובד טוב. וחשבתי על לעשות באר מים כזאת. עכשיו, הסתכלתי על כל מיני עיצובים לבאר, בארות אמיתיות במציאות, בארות אמיתיות במציאות, או בארות מיינקראפט. מיינקראפט, מי שלא יודע, בערים, בוויליג'ז שיש במיינקראפט, אני אתחיל להוריד פה אזור בינתיים. בערים, בוויליג'ז שיש במיינקראפט יש גם בארות, גם במדברים וגם ברגילים. אז הסתכלתי קצת עיצוב של זה, כי אני כן רוצה לשמור על תים מיינקראפטי בגדול. זה תמיד טוב לראות מה היוצרים עשו. אבל לא הייתי מרוצה משום דבר, בעיקר בגלל שלשום דבר לא היה בקט כזה באמצע. כלומר, אני לא יודע, אולי זה רק אני, אבל יש לי מין תמונה בראש של באר, והיא לא באמת יכולה להיות מושלמת בלי דלי כזה עם חוט באמצע שמשתלשל, וזה פשוט לא הסתדר לי. ניסיתי בכל מיני דרכים, זה פשוט לא הסתדר לי. זה בעיקר בגלל הבעיה של בלוק אמצע, של אם אתה עושה באר שהיא נגיד 4x4, אז אין בלוק אמצע, אז אי אפשר לעשות חוט עם דלי באמצע, שזה מגביל אותך רק למספרים מזיגויים, שזה 3 או 5, ו3 זה פשוט קטן מדי, ו5 היה בולקי וגדול מדי. אז מה שאני חשבתי זה על מין משאבת מים כזאת. זה מה שאני רוצה.
מה זה? תנו לי להוציא עוד אחד פה. אז משאבת מים כזאת, זה רעיון כזה שעלה לי, זה השראה, קיבלתי את ההשראה הזאת חושך. השראה ממחצבת אבן שראיתי מישהו עושה, אז חשבתי לעשות משהו דומה עם מים. זה לא ממש פרקטי, אני לא בטוח שזה באמת היה עובד במציאות, אבל לא יודע כמה אכפת לנו מזה. אני חושב שזה נראה די מגניב, ובעיקר דבר שמאוד אהבתי בזה, בשונה נגיד מבאר, זה שמאוד רציתי שהבילד הזה בפינות ימשיך גבוה. כלומר שאם יהיה קומה שנייה, יש לנו עדיין את בוא נסגור את זה פה. שיהיה לנו קומה שנייה, אז הבילד בפינות ימשיך גם לקומות העליונות ולא יהיה מוגבל לקומה הראשונה. והמשאבה שלי עונה על זה, בשונה מהבאר שניסיתי לעצב, ולכן אני די מרוצה מזה. אז בואו נראה לכם למה אני מתכוון. אוקיי. אז דמיינו את זה. אל תעצמו עיניים, אתם צריכים להסתכל. מה אתם עצמים עיניים? לא צריך... תסתכלו. שני אלה הם... זה לא... טוב, אחר כך. שני אלה הם חוטים. אוקיי? הם חבלים כאלה גדולים וחזקים כאלה. אוקיי? הם עולים למעלה, ופה יהיה מין גלגל שיניים כזה. שבעצם הוא מסתובב ומושך חוט אחד למטה, חוט אחד למעלה. פה יהיה בור מים עמוק יותר, כאילו שלא רואים את התחתית שלו, ובעצם כאילו החוט הוא מסתלסל חזרה לפה, גם על גלגל למטה או משהו כזה. ואז מה שקורה זה שהחוט הזה יורד, והחוט הזה עולה, ומה שיש לנו עליהם זה... כאן ונעשה אחד כאן. אז מה שיש לנו עליהם זה מין כלים כאלה שיורדים ומתמלאים במים. אז לצורך העניין יש לנו כלי אחד ריק. חשבתי לעצור בצורה כזאת אולי. אוקיי, אז יש לנו מין כלי כזה ריק שהוא ירד למטה. העץ, חשבתי שהעץ אולי בגלל שהוא כאילו דומה לצבע של הזה, ייצג דלי ריק בצורה טובה. חשבתי לנסות אולי גם במקום טראפ דורס, לא צריך את זה, אולי סיינס. לא, זה לא גדול מספיק, זה לא נראה ממש כאילו זה מכסה את זה. אבל אני חושב שטראפ דורס עובדים די טוב. תגידו לי מה אתם חושבים. אז כאילו יש מין חריצים קטנים שאפשר לראות. זה כאילו פה יש זכוכית, אז המים לא נוזלים החוצה. וכביכול יש גם אחד למטה, למרות שלא רואים אותו. בסדר? הכי רציתי לשים זכוכית באמצע. זה אדיר אם הייתי יכול לשים פה זכוכית, אבל דלתות, כאילו טראפ דורס, אי אפשר לשים אותם על זכוכית, אז זה פשוט מעצבן. אוקיי, אז יש לנו כלי כזה, הוא יורד למטה, וכשהוא עולה למעלה, אולי מישהו תפס את זה כשפתחתי אינבנטורי בזווית של העין, אז יש לנו כלי כזה מלא במים. ועוד אחד. זהו! אתם רואים? ואז יש לנו בעצם מין משאבת מים כזאת שמסתובבת כל הזמן. היא יכולה להמשיך ממש גבוה, גם כאילו יהיה פה גלגל שיניים, אבל הם לא עליו. הוא ממשיך למעלה, למעלה יהיה עוד גלגל שיניים, אולי אפילו גדול יותר, ופה יהיה קומה שנייה. חשבתי שאולי המים האלה כאילו נשפכים למעלה, ויהיה מין מפל מים לקומה השנייה או משהו כזה. כאילו מים האלה נגרים איפשהו, אבל יש קצת שיוצא ומראה שהם הלכו לשם, לא יודע. משהו כזה. נכון? אני די אוהב את המראה של זה, זה די פשוט, זה לא משהו מסובך או משהו כזה. אבל, לא יודע, פשוט זה לא בהכרח רע. אני מאוד אהבתי את זה. העיצוב הפשוט הזה, אני חושב שזה, למי שלא יודע, זה בלוק לפיס. לפיס לזולי. אני חושב שהוא מייצג מים בצורה מושלמת, כי יש לו מין טקסצ'ר כזה קצת, לא יודע, קצת כזה. ניסיתי כל מיני בלוקים אחרים, ניסיתי גם וול כחול, או קליי, אין קליי כחול. יש קליי שקוראים לו כחול, אבל הוא סגול, אז זה לא מתאים. נראה לי שזה מתאים הכי הרבה.
תגידו לי מה אתם חושבים על זה בגדול. הדבר העיקרי שהיה לי קשה זה לעצב את הגלגל שיניים שהולך פה. אני צריך להגביה טיפה את הטקטיקה לפני שנמשיך, אבל זה היה ממש מסובך, כי לעשות גלגל שיניים בצורה שתראה טוב וקומפקטית. אתם רואים שיש לנו פה לא הרבה בלוקים, אני לא יכול לעשות אותו גדול מדי כי הם נכנסים לתוכו כזה. אז בגדול בלוק אחד עם השיניים או משהו כזה, זה היה מאוד קשה, אז בואו אני אראה לכם מה חשבתי, יש כל מיני כיוונים שחשבתי ללכת בהם. אז אני אפנה פה קצת את האזור ואנחנו נחזור. טוב, עכשיו כשיש לנו קצת יותר מקום לעבוד בו, אפשר לחזור לעבוד על הבילד שלנו. ועכשיו נעשה את החלק המרכזי בעצם של בילד, הגלגל שיניים שיש פה שמפעיל בעצם את כל המנגנון. מילאתי את זה פה במים, שיניתי קצת את הקונסטולציה של הבור הזה, נראה לי שהוא נראה נחמד עכשיו, הוא נראה ממש כאילו הוא ממשיך עמוק. זה פשוט וול שחור שם למטה, אבל נראה לי שזה נראה די טוב. אוקיי, אז מה חשבתי על זה? מה שחשבתי, בוא נעלה למעלה רגע. אוקיי, אז מה שחשבתי זה שפה באמצע יהיה מין בלוק שהוא כאילו המרכז של המנגנון הזה. נגיד ננסה קאבלסטון. ובצדדים יהיה כאילו הלהבים שלו. אין שם בלוק. שיש עוד בלוק מתחתיי. עוד אחד. אוקיי, אז בצורה כזאת זה סתם פיגומים שאני שם כדי שאני יכול להגיע לכל מקום. אז הלהבים שלו, חשבתי שנעשה אותם עם מדרגות, כי אפשר לשים מדרגות בכל כיוון אפשרי. אז זה בעצם להב שהולך לכאן, והוא יסתובב בצורה הזאת, כי זה עולה. אז הלהב הבא צריך להיות פה. זה אומר שאני צריך... באיזה זווית אני צריך לשים את זה? פשוט ככה. נראה לי, כן. עכשיו, פה צריך להיות בלוק, ואני צריך ללחוץ עליו. אז ככה. והאחרון הוא... נראה. נראה לי... בוא נראה קצת עוד פעם. נראה לי ככה. אוקיי, בוא נסתכל על זה מהצד. קצת קשים פיגומים האלה. בלי הבלוק הזה כמובן, אנחנו נוריד אותו, אבל... אוי, אופס. אני חושב שאני אוהב את הצורה. זה מעביר את המסר של להבים כאילו שמסתובבים. מפריע לי שזה הכל אותו דבר. אולי האמצע יהיה אבן אחרת. ובכל מקרה קאבלסטון אני לא מת עליו. בוא ננסה אחד אחר.
טוב חבר'ה, נראה לי שיש לנו את זה. נראה לי שזה העיצוב הסופי שלנו. ואני אגיד לכם למה. למה בחרתי את הבלוק הזה? קודם כל, אני חושב באמת שרדסטון זה מה שצריך להיות פה, זה כאילו רדסטון זה המקור כוח של המשחק, של מיינקראפט, ובתמה של מיינקראפט צריך להיות פה משהו עם רדסטון שהוא כאילו מפעיל את המעגל הזה, זה הכוח של הגלגל שיניים. וניסינו עם רדסטון בלוק, וזה נראה טוב, אבל... כן. זה האפקט שאני רוצה. יש שם חור, צריך להיזהר. זה פאקינג מדהים, אוקיי? זה פשוט נראה כאילו הדבר הזה עובד עכשיו, אוקיי? כאילו הדבר הזה נותן כוח ומסתובב ומושך מים החוצה. אני מת על האפקט הפרטיקלס הזה. זה ממש מבאס אותי שאין שום דרך ליצור אותו ברגיל. שיחקתי עם זה שעות בקריאיטיב וניסיתי לגרום לדרך אוטומטית לזה לקרות ופשוט לא הצלחתי. הוויקי אומר שכל בלוק אפדייט שעושים אמור להפעיל את זה. זה שקר. כל בלוק אפדייט שעשיתי לא עזר. הדבר היחיד שהצלחתי להפעיל את זה איתו זה אנטיטי, זה מוב שהולך עליו, גם רק מלמעלה. כלומר, אם משהו פוגע במעצד זה לא עובד. הוויקי משקר לכם, אל תאמינו לו. ולהתחיל להחביב, אז התחלתי לשחק עם כל מיני שיטות להפעיל את זה, נגיד שיהיה תרנגולת שהולכת על זה ומוסדרת בתוך המנגנון. אבל זה לא עובד, זה קטן מדי כדי שנסתיר תרנגולת בפנים. אם היה אפשר לעשות מאחורה, כמו שהוויקי אומר שאפשר, הייתי יכול אולי פה להסתיר תרנגולת ואז לבנות את זה, משהו כזה. אבל זה לא אפשרי, לפחות מהניסויים שלי, זה פשוט לא עובד. עשיתי כל כך הרבה דברים, זה היה כל כך אדיר אם זה היה כל הזמן ככה. תחשבו על האפקט הזה, כל הזמן יוצא במנגנון, זה היה אדיר. טוב, אבל למרות שזה לא עובד, אני ממש אוהב את הנגיעות האלה של רדסטון, ואני חושב שזה משתלב טוב עם המדרגות סטון בריק שלנו. וזהו, אני חושב שזה העיצוב הסופי שלנו. אני רוצה לשכפל אותו ולהפוך אותו למין גדול יותר, כדי שזה יראה יותר הגיוני שהוא כאילו מגלגל את הדבר הזה. ואני לא אוהב שהוא סתם באוויר, אולי אני אחבר אותו לקיר איכשהו. אני אשחק עם זה עוד קצת ואני אראה לכם מה יצא. אוקיי חבר'ה, אז טוב, אז קודם כל עשיתי אותו אחד פנימה מדי, כי פתאום הבנתי את זה שהחוט נכנס לתוך עליו, אז נראה לי כזה לא טוב. אז הוצאתי אותו אחד אחורה, כמו שאתם יכולים לראות, ושכפלתי את זה אותו דבר לצד השני. כן, זהו, חיברתי את זה פה עם מין סלאבס כאלה, ופה יש מין, לא יודע, שלשלאות או בטון או לא יודע, משהו שמחזיק אותו לתקרה, לקיר. וזהו, המשכתי את החוטים למעלה. אני חושב שזה כל מה שנעשה היום. אני רוצה עוד להמשיך אותו למעלה ולעשות עוד גלגל למעלה, כאילו ממש בחלק העליון של התקרה, ופה יהיה אולי קומה שנייה שממנה אפשר להסתכל על הדברים. אמרנו גם שאולי נעשה משהו עם מים שישפך מהקומה השלישית לשנייה, או משהו כזה, מהגלגל העליון לקומה שנייה. זהו, אני חושב שזה יצא די מגניב, אני מאוד אוהב את זה. זה ממש באסה לי שאי אפשר להשאיר את זה ככה. אם מישהו מכיר איזה גליץ' שבו אפשר לתקוע את זה על זה או משהו, זה כזה טוב. תרשמו לי בקומנטס איך לעשות את זה או משהו. זה כאילו, תסתכלו על זה, זה כזה... זה נראה כל כך טוב אם אפשר להשאיר את זה ככה. מייקרוסופט חבר'ה, get on it. וזהו, אני מקווה שנהנתם מהפרק. זהו, נתראה פרק הבא. ביי ביי. איזה נוף מדהים יש לנו מהחדר הזה לזריחה. טוב, אז חבר'ה, לפני שנסיים פה את הפרק, רציתי לעשות עוד משהו קטן.
סיוואני, אנחנו בחדר פה שלי ושל סיוואני. סיוואני השאיל לי את הפיק שלה אה, ל- לאסוף כמה יהלומים שמצאתי למטה, ואני קצת איבדתי את הפיק היפה שלי. ברוק, ברוק. הוא היה כזה מוצלח. נפלתי ללבה לפני כמה ימים, והוא נפל יחד איתי. אז השאיר לי אותו, אז אני פה באתי להחזיר לו אותו. אז אמרתי נעשה את זה איתכם. שים פה. הנה, זה הפיק שלה. קוראים לו סילפקס, חמוד כזה. לא רע בכלל, לא רע בכלל. אמרתי ניתן לה יהלום אחד גם ככה כתודה על זה שהיא הרשתה להשתמש בזה ולא פחדה שאני אפול איתו ללבה. אולי כן פחדה, אז כן בכל זאת. והבאתי לה גם עצי. זה אבקה טהורה של אהבת שדונים. וזהו, נשאיר לה פה שלט. מה נגיד, מה נרשום? Thank you for the help. בוא נעשה את זה. Thank you for the help. Love. נראה לי אחלה. טוב חבר'ס, יאללה, נתראה בפרק הבא. ביי ביי.